בוקר טוב לאלוף משנה מילואים ארנון לבושין, לפידות. בוקר טוב לסגל ההדרכה במוזיאון, מדריכות יקרות. בוקר טוב לאורי נוי, הצלם. ואנחנו במפגש מאוד מיוחד היום, 25 בדצמבר, היום? 25 בדצמבר 2018, עם אלוף משנה מילואים ארנון לבושין, לפידות. ומשה דיין, הזמר, תלכו, תעשו הכי חזק שהם יכולים, אפילו את דמשק. לא מעניין אותי, העיקר לעצור אותם. שיבינו שלא כדאי להם איתם. עכשיו, אף אחד לא רוצה לחשוב על אמצעים שמי יודע אם הם קיימים או לא. אף אחד לא תיאר לעצמו שצריך להשתמש באיזה אמצעים להרג המוני. ואף אחד לא רצה להגיע לסיטואציה הזאת בכלל. רצו להשתמש במה שאפשרי, הכי חזק שאפשר, כדי לעצור אותם. הירדנים היו כל הזמן על הגדר, כן להיכנס, לא להיכנס, הם היו כזה... לא היה ברור אם הם ייכנסו. היה ברור שאם הערבים יצליחו להיכנס ולכבוש את ישראל, ירדן חייבת גם להראות את עצמה, אחרת היא בוגדת במדינות שמסביב. וזה היה הרקע בעצם לתקיפה שלנו שהוחלט עליה. בבוקר אני מבצע גיחת צילום נדמה לי בתעלה, ליאור, ענוות, ליאור אליעזר, שהגיחות שלנו הן בדרך כלל גיחות גובה רב, זה אומר מתלבשים עם חליפת אסטרונאוטים, ממריאים, נוסעים, מצניצים לשני מח, שזה בערך שיא עולמי בריצה, מטפסים ל-60 אלף רגל, מבצעים משימה, במהירות עצומה, בתוך דקות ספורות אני עובר את כל התעלה, את כל ה-160 קילומטר, כמה דקות זה נגמר, מסתובב, חוזר לחיטה, מביא מודיעין על כל אזור התעלה, ואז אני נוחת בערך 8:30, מפקד המבצעים, אני בעצם מפקד בפועל של היחידה באותם ימים, אליעזר פריגת שהיה מפקד טייסת, הוא נמצא במקום אחר, הוא נמצא ברפידים, כתוצאה מהמאומה של התחלת הלחימה, מצא את עצמו יום יומיים ברפידים, ואז יוצא שאני בעצם לוקח על עצמי את הניהול של הלחימה, ואני, לתדמתי הרבה, רואה שצריך לתקוף את המטכ"ל בסוריה. מפקדת הצבא הראשית של הצבא הסורי, שהיא נמצאת בלב דמשק. סוריה תמיד הייתה מבחינתי, או מבחינתנו, מבחינתי בוודאי, הייתה סוף הדרך. אני הרגשתי שאם אני חס ושלום נופל בשבי בסוריה, גרוע מאוד. זה מאוד מרתיע שאתה חושב על הדברים, אתה אומר, אם זה יקרה לי, אז אוי ובוי. אז אני בעצם צריך להתכונן לזה שאם אני נופל שם בשבי, אני לא חוזר כבר. זה המשמעות של הדברים. ותחשבו על לוחם, איזה לחץ נפשי עובר בפניו. עובר עליו כשהוא צריך להתמודד עם דבר כזה. היינו שני אנשים שיכלו להוביל את המשימה. זו משימה מאוד מאוד כבדה. נדרשנו ל8 מטוסים, וזה היה או אשר סניר או אני. כשאשר סניר היה בעצם מפקד בטייסת בית ספר, היה אחד מפקדי הטייסות פה, ובסדיר הוא עבד פה, אבל בהצח הוא היה ב-119, אחד הלוחמים הטובים ביותר שהיו. ואני אמרתי לעצמי שמשימה כזאת, אתה לא מטיל על מישהו אחר, אין מצב. אתה לא יכול להטיל על מישהו אחר, לך אתה תהרג שם, זה לא עובד ככה. אז אני לקחתי את זה על עצמי, כמובן שחיברתי לעצמי את כל האנשים שחשבתי שיכולים לבצע את המשימה. זה ברור שאתה לוקח נבחרת. אתה לוקח נבחרת משום שזו משימה שנדרשת וירטואוזיות, בלתי רגילה בשביל לבצע. כל הסיפורים שסיפרתי לכם להגיע בדיוק לנקודת המשיכה. אתה נכנס, יש שם אופוזיציה נוראית, כמות הנ"מ שם במחנות קטנה שממערב לעיר היא איומה. גם הנתיב שאנחנו מקבלים בעצם, אנחנו מקבלים נתיב לבוא דרך החרמון. המטרה נמצאת איפשהו פה בעיר. והדרך הקצרה, החרמון, הרכס הזה של החרמון, הוא מסתיר את המטוסים מפני כל המקמים,
ועד שהם לא עוברים את החרמון, אף אחד לא רואה אותם. מהרגע שאתה עובר את החרמון עד שנכנס להפצצה, כמה יש פה? שתי דקות תיסה? שתי דקות, אתה... יורים עליכם כל האוויר, אבל זה רק שתי דקות. קדימה, יאללה. אני לא הסכמתי לתכנון הזה בשום. אמרתי, לא מעניין אותי, אני לא נכנס לפה. ולסרב לתכנון של מטה חיל אוויר זה לא דבר פשוט. כי אתה לא יודע מה מתואם, ואיזה כוחות נותנים לך, איזה כוחות שמים לך גיבוי, ומי נמצא איפה, ואני התעקשתי, ואמרתי, אנחנו לא ניכנס מפה בשום אופן. אנחנו ניכנס ככה. נמצא את הדרך להיכנס ככה. וישרתי ותכננתי גיחה אחרת לגמרי. יצאנו מחיפה, פחות או יותר, לאורך החוף, פה בירות, עברנו את בירות, פה ג'וניה, עברנו את ג'וניה ונכנסנו ככה. לרוחב במקום לאורך. נכנסנו בכיוון הזה בשביל לבוא מפה, מסביב. מבינים? שלמעשה, אתה חושב, ישראל שם, בטח המטוסים יבואו משם, נפנה את כל הקנים ואת כל האנרגיה ואת כל תשומת הלב לכיוון ההוא, ופתאום מישהו בא לך מאחורה, שאתה בכלל לא מוכן לזה, זה הפתעה. זה לא שהם לא לגמרי מוכנים. הם יודעים, אנחנו תקפנו פה ותקפנו פה ותקפנו פה ותקפנו בכל מקום, אז הם לא תמימים. ברור להם שאנחנו יכולים גם להגיע מכיוונים אחרים. אבל אני חשבתי את זה שאני שומר על האנשים, שאני חייב לתת להם את הסיכוי של ההפתעה המקסימלי, בגלל שמערבית לדמשק באזור הזה, יש כל המחנות הצבא הגדולים שלהם נמצאים שם. ואתם מרכזים שם עוצמת אש נגד מטוסים אדירה של הגנדישים, של ה-ZSU-23, שזה עוצמה, וזה מכוון מקם, וזה קצב אש גדול, ועם הרבה כלים כאלה, אתה לא עובר את זה. דבר נוסף, כתוצאה מזה שהרבה מאוד מטוסים נפגעו ביף הזה שנקרא חטף, אנחנו החלטנו להרים את גובה היף. מה המשמעות? שאני כאילו יוצא במקום בגובה 2000, אני יוצא בגובה 4000 רגע. ואז התותחים שיורים עליהם מלמטה, איך אומרים, הכדורים האלה, הענן של התחמושת מתפזר, ובגובה 4 הוא יותר דליל מאשר בגובה 2. ברור? ככל שהטווח מתרחק, הוא יותר דליל. הסיכוי שלהם לפגוע הוא יותר נמוך. בגלל כמות הכדורי מתכת שעוברים לך מכל הכיוונים. הכמות יורדת ככל שהטווח גדל. אוקיי? בנוסף, עשינו את ההפתעה בצורה כזאת שאנחנו באים מהמקום הכי פחות מאוים ויוצאים דרך הוואדי. פה יש איזה וואדי שיוצא מדמשק, מהחרמון. ולמעשה, אם אתה פה נדבק לגובה נמוך, אז אתה לא מאפשר לסוללות הטילים שנמצאות שם לדפוק אותך. אבל בגובה נמוך, אתה מאוד מוטרד מהתותחים, תותחי נומם. אבל תותחי הנומם, הם בערך הגיעו עד האזור הזה, ופה היה איזה נתיב שאפשר היה לברוח. וכל הדברים המדויקים האלה, אתה חייב לערוך לפני הטיסה הזאת. חייב לתכנן את זה היטב. אתה צריך להסתכל על כל המודיעין שיש לרשותך, וכל עמדת נונמם משחקת תפקיד. אתה מנסה לעקוף כל מקום שרק אפשר, כדי להגיע למצב של מקסימום שרידות. את הטיסה יצאנו 8 מטוסים. כל מטוס לקח 3 נתקים של דלק, ולקח 6 פצצות של 117, של קרוב ל-400 קילו, זאת אומרת 6 כפול. כל מטוס היה לו בין 2-2.5 טון חימוש. אוקיי? אנחנו טסים וטסים וטסים, ואני לאט לאט רואה שמתחילים פה להיות עננים. פה זה היה נקי, ופה התחילו להיות עננים. בקו בהירות צפונה כבר היו עננים. העננים היו בסביבות גובה 4-5, אבל ראית שזה הולך ומתכסץ. זה לא היו עננים אפורים של גשם, אלו עננים יותר לבנים ושטוחים, אבל זה די הטריד אותי. כי אם יש לי בין התקיפה לבין המטרה עננים, אני לא רואה מה אני תוקף.
זה מאוד הטריד אותי, כי ביצי שבאזור המטרה לא יהיה את העננים האלה, כי הם לאט לאט סגרו וכיסו למעשה בחציית חופן, כבר כיסו את כל השמיים, 8 שניות עננים, לא נמוכים ולא גשם, אבל מטריד מאוד, סמיכה של עננים. אני אסתכל במראה, כמובן שהכל, כל הטיסה בדומת הלכות. מה זה דומת הלכות? דומת הלכות, כדי שלא יוכלו, זה בלי הסים, זה טלפון בלי סים, אוקיי? שלא ידעו איפה אני. ברגע שאני מתחיל לדבר, מישהו כבר מצוטט ומאזין, ויודע לשים, אוקיי, יש פה מבנה. מפה ומפה, ואוקיי, הנה המבנה פה. זאת אומרת, אם אתה לא משדר החוצה אנרגיות, אז אתה מקטין את היכולת של האויב למצוא אותך. אז זה היה חשוב לנו מאוד לעשות במדמת הלכות. עכשיו, לטוס במבנה במדמת הלכות, זה לא תמיד נוח, כי אתה רוצה להגיד משהו למישהו, אתה שותק, אתה לא אומר. אתה מקווה שהוא יבין בלי שאתה אומר לו. זה לא מובן מאליו, אלא מה? חבר'ה מאוד מעוניים, מאוד מתורגלים, ומבינים אחד את השני. ואנחנו ביחד הרבה מאוד על הקרקע, ובכל הבעיות שנוצרות באימונים, אנחנו מכירים אחד את השני מצוין. יודעים מה כל אחד יכול ומה כל אחד לא יכול. ובסוף, כשאני בוחר את האנשים, זה אחד השיקולים המרכזיים שלי, עם מי אני יכול לבצע את המשימות. קיבלנו למעשה 3 מטרות. מטרה אחת, אנחנו צריכים להגיע בדמשק לכיכר המרכזית שם. יש בעיר, תסתכלו בגוגל, יש לה כיכר מרכזית. דמשק זה עיר גדולה, צפופה, אין כמעט רבי קומות באותה תקופה. צפופה מאוד. רחובות, צפופים, המון בתים לא גבוהים, 2, 3, 4 קומות, אבל שטיח רציני מאוד של בתים, ולך תמצא איזה בית שנמצא באיזה מקום, הוא לא קטן, אבל לך תמצא אותו, בעיה קשה. והמטרות שקיבלנו זה ככה, קיבלנו פה את המטה הכללי שלהם, שזה בית בצורה כזאת, פה היה להם מגרש מסדרים עם דגל. אחרי זה קיבלנו פה את מפקדת ההגנה האווירית, שזה גם בית של 5 קומות, שהוא אחראי על כל נושא של הטילים וההגנה האווירית, מטוסים, טילים, כל מה שעושה הגנה אווירית. ואחר כך קיבלנו את מפקדת חיל האוויר שיושבת פה. 3 מטרות. המטרה הזאת הייתה נחשבת למטרה החשובה ביותר, מטה הצבא. ואחר כך שאלה, ולכן אני תכננתי, בתוך השמיניה תכננתי על פה 4 מטוסים, פה 2 ופה 2. אוקיי? ככה יצאנו למשימה. ואיך מוצאים את הבתים האלה? איך מוצאים אותם? כל הרוחות. אז לקחנו דפי מטצות, כן? וזיהיתי שיש פה, באזור הזה, יש כמה אצטדיונים. אצטדיונים של כדורגל, של סוסים. ואמרתי, זה יהיה הקו המנחה. אצטדיון זה דבר שאתה יכול לפספס. אבל יש כמה אצטדיונים, אתה צריך ללמוד את הפוזיציה, את כאילו איך נראים האצטדיונים באחד ביחס לשני, כדי שלא תטעה ותיקח בטעות אצטדיון אחר וממנו לא תגיע כבר למטרה. עכשיו, כל העסק ההוא, זה מתחיל שאתה באיזושהי נקודה מגיע פה בניווט, מפה אתה במהירות מקסימלית מושך, ונכנס ליער, כן? המרחק מפה עד למטרה הוא בערך 5 קילומטר. 5 קילומטר, אוקיי? אתה מושך, אתה תוך 10 שניות, אתה מגיע לגובה שאתה רוצה להיכנס. ב10 שניות האלה אתה צריך להסתכל לצידה, לספור 2-3 אצטדיונים, לראות את הכיכר הזאת, לחפש את הבית הגדול הזה, כל זה ב10 שניות במהירות של 500-600 קשר. אוקיי? עכשיו, אם אתה מוביל, מצבך טוב, אתה לא צריך לשבת על אף אחד. סך הכל צריך להסתכל על המטרה. אם אתה מספר 2, אתה קודם כל צריך לשמור שאתה תהיה באזור המוביל, שלא תתנגש בו, שתלך לאיבוד. אתה צריך הרבה זמן להקדיש להסתכל על המוביל. והקצת זמן שיש לך לחפש את המטרה.
בסופו של דבר, בעשר שניות המסכנות האלה, הכל כך קריטיות, אתה צריך לזהות לאן אתה מוריד את האף. אם לא זיהית ואתה מוריד את האף, אתה כבר לא תתקוף את המטרה. אין לך כבר את ה... זה לא שאתה טס פה ויש לך הרבה זמן. זה צ'יק צ'ק עובר המרחק הזה, הוא קורה כל כך מהר, כל היעף הזה מגובה נמוך עד ההפצצה הוא 40 שניות. אז יש לך אולי 20 שניות ביעף שאתה יכול קצת עם הכוונת, ימינה, שמאלה, לתקן חדור. עכשיו, מה שקורה בעצם בטיסה, שאני מגיע לאזור הזה, מתחילים עננים לרדת, הם כל כך דרמטיים, בעצם מתחילות שם סופות של רעמים וגשם נוראי, ואני נאלץ לעזוב את הנתיב, ואני נכנס לתוך ואדי, ואדי גדול, כי העננים פשוט יורדים, ולאט לאט אי אפשר יותר לטוס בין העננים לקרקע. המקום היחידי שנשאר לי לטוס זה בתוך הוואדי, בגלל שהוא יותר נמוך, אז אני מצליח אותו. עכשיו, הכל בדממת הלכות. ויש קווי מתח שעוברים מצד אחד של הוואדי לצד שני, וגשם זלעפות, גשם נוראי. וזה לא במהירות של אוטו, מדובר פה ב-500 קשר. זה מהר מאוד יחסית לגובה הטיסה ולהפרעות שיש. ואיכשהו האנשים מסתדרים בשורה אורפית ומסתדרים עם המצב הקשה הזה וממשיכים ללכת אחריי, אחריי ואחרי ליאור. שזה מראה על זה שהטסט איתנו אומרת היטב, היטב. אני רואה במראה שאחד המטוסים עוזב אותנו, אני לא מבין למה, אני לא שואל גם למה, ברור לי שבצוות שבחרתי, אם מישהו מחליט שהוא לא יכול להמשיך, סיבותיו איתו ומוצדקות, ואני אברר את זה אחר כך, אבל זה מבחינתי זה בסדר. זה בן אדם שלא הייתה לו ברירה, הוא הפסיק כי לא הייתה לו ברירה. ואז עכשיו אנחנו שבעה. אני לא יודע מי עזב, אני רק רואה שמטוס אחד עוזב. זאת אומרת, אני לא יודע איזה מטרה תקבל עכשיו פחות צצות. יש פה איזה משהו שמשתבש ואין מה לעשות. ממשיכים עם מה שיש. ואז הכנו לנו פה, ליאור ואני הכנו לנו פה, זה הבקה. הבקה זה אזור מלא חקלאות בין החרמון והרכס שמול, הלבנון והרכס שמול, והבקה זה אזור שופע חקלאות, שטחים מעובדים מאוד יפה, ערוג כזה בכל מיני חלקות, ירוקות, בעיר כחום, מאוד פסטורלי, מאוד כפרי, מאוד לא מלחמתי. מאוד שקט, אנשים חקלאים. והיה פה, אמרנו, והיה ונשתבש משהו בניווט, אנחנו חייבים למצוא בבקה איזה נקודה שתחזיר אותנו כדי שנתקן את הטעות של המערכות שלנו. ותכננו פה על איזה מנחת קטנצ'יק של מטוסים בצורה כזאת, שבתוך כל המארג הזה של החלקות, של השדות, של הצבעים, היה לנו ספק גדול אם נמצא אותו. כי אנחנו טסים נמוך, טסים נורא מהר, וזה לא איזה שדה תעופה כמו פה, שרואים אותו מכל מקום, וגם מלוויינים, וזה בסך הכל מדובר על איקס כזה קטן בשטח, קילומטר על קילומטר, ונורא חששנו שלא נמצא אותו, אבל הוא היה חשוב לנו, כי הוא נתן לנו נקודת אחיזה חדשה שלתקן את השגיאות ניווט עד אותו מקום. בגלל שיצאנו מהנתיב כדי לשמור על הוואדי, היה ברור שאנחנו כבר לא על הנתיב. לשמחתנו, מצאנו את השדה הקטנצ'יק הזה. עכשיו, עיר המחוז פה קוראים לה בלבק, היא העיר של כל החקלאים וכל המסחר, והיעד הזה, המנחת הזה הוא מאוד קרוב לבלבק. אמרנו שאם לא נפספס, אם נפספס את יעד, אז נצטרך לעבור מבלבק לקחת. ומפה לקחנו כיוון בערך למקום הזה, מפה עשינו דקה לכיוון הזה, ומשם נכנסנו. באזור הזה נתקלנו בענן שישב ולא אפשר יותר לעבור. כי לא היה את הוואדי, אין פה את הוואדי שהיה פה. פה לא היה שום וואדי. היה ברור שמזג אוויר מאלץ לנו לעלות לגובה. עכשיו, מה קורה שעולים לגובה?
אתה מאבד את ההגנה מהטילים. לא רק שאתה מאבד את ההגנה מהטילים, אתה אפילו לא רואה שהם משגרים עליך, כי העננים שם חיסו את כל הקרקע. ואז עבדנו בפני החלטה מאוד קשה. למעשה, אפשר היה להסתובב ולהגיד, זה לא ניתן לבצע. לא ניתן לבצע, אי אפשר, אתה לא יכול להיכנס מעל עננים לאזור מוגן טילים, כי זה סתם התאבדות. א', לא תמצא את המטרה, וב', יורים עליך בלי שאתה בכלל... וכשהטיל יוצא מהענן, כבר אין לך צ'אנס לסבור, הוא כל כך קרה, עננים קרובים, אתה לא תספיק להגיב. היה ברור שהמשימה היא איפשהו בספק. אבל אנחנו הדור שלא מוותר על משימות. ואז ידעתי שיש לי עד מרחק מסוים מהאיומים, אני יכול לטוס. אבל אני לא אכנס לתוך המרחק, לתוך מעגל האיום. אם מעגל האיום נמצא, נניח שהוא נמצא פה במרחק של, אם זו דמשק, נניח שפה מעגל האיום, מהטילים שנמצאים פה בסביבה, כן? ואני בא וטס בכיוון הזה, ואחר כך עושה תיקון ונכנס להפצצה, אני לא יכול פה להיכנס למעגל האיום. אם אני נכנס למעגל האיום ולא רואה, אני מסתובב, חוזר. אין לי מה לבצע. אי אפשר להיכנס במצב של דמשק מעל עננים עם כל הסוללות טילים שהיו. ואז אני מחליט, צריך לחפש מעל עננים. עכשיו, אתה נכנס עם 7 מטוסים לעננים, איך לא מתנגשים? איך לא מתנגשים? לא צריך לדבר ברדיו. למה? כי יש תרגולת לכל מצב. מטוסים שטסים במבנה, נכנסים לעננים, כל אחד פותח 5 מעלות, הצידה. ואתה לא צריך בכלל לדבר על זה. זה לכולם ברור. מספר 1, טס ישר, מספר 2, פונה 5 מעלות, מספר 3, 10 מעלות, מספר 4, 15 מעלות. נגמר העניין. וגם אם המהירויות והגבהים לא כל כך זהים, בסוף יוצאים מהעננים, מתחילים לחפש, מוצאים ומצטרפים חזרה למפנה. וזה מה שקרה. בלי אף מילה ברדיו. זה לא שזה אף מילה. אנשים סומכים אחד על השני, סומכים על המוביל ומוכנים לדבר הזה. בוטחים באנשים וממשיכים. ועכשיו אני חושב על ג'ורג'. מי זה ג'ורג'? כשהייתי בקורס טייס, היה לנו מורה, מדריך למטאורולוגיה מעולה. קראו לו ג'ורג', עיראקי. והוא היה כל כך טוב, שהצלחתי ללמוד משהו. שזה די נדיר, כן? כי בית ספר לא למדתי. והוא דיבר איתנו שבאזור הגלבוע, שיש רוחות, לפעמים העננים נגמרים בזמן שיורדים מההר לכיוון הירדן. מפל הדיבט, איזה שם פוצץ. העננים פתאום נגמרים ונהיה נקי. אמרתי, יואלה ג'ורג', תבוא עכשיו לפה, תציל אותי. ואכן, במורדות האלה התחילו להיגמר העננים. עבר לך ג'ורג' בראש? כן. אמרתי, ג'ורג', איפה אתה? תן לי את הפתרון שלך עכשיו. ופה, בירידות האלה של החרמון, של הרכס הזה, התחלתי לראות שהעננים נגמרים. הייתי קצת בתוך האיום, אבל אמרתי, ממשיכים, הנה, העננים נגמרים, עוד רגע, עוד רגע. התחלתי לתמרן קצת ככה, נכנסנו, ירדנו מתחת לעננים. זהו. אנחנו דבוקים לקרקע וממשיכים. ואז התחילו מפה צפצופים של איזה סוללת טילים. והיה לנו מכשיר קטן שקולט, מכשיר לא גדול, בגודל דרך כזה פיזית, אפילו פחות, שכל פעם שנכנס איזו הפרעה, הופיע פה איזה סטרוב כזה, צבע ירוק, וידעתי שמפה יש איזה סוללה. עכשיו היו לו מעגלים, אוקיי? אם הסטרוב היה קטן, ידעתי שהטיל רחוק. העד קטן, אם הסטרוב היה גדול, כל ה... ידעתי שהוא, הסוללה פה קרובה, יש הרבה אנרגיה,
אומרת, העיגולים פה נתנו לי מושג כללי מאוד, לא מדויק, שמשם מסתכלים עליי. ועוד אין טיל באוויר, כי טיל באוויר זה אינדיקציה אחרת, אבל כבר מישהו רואה אותי ומנסה, מנסה לנעול עליי. אבל אני כבר פה. מה, ידעתי שיש פה טילים, זה לא משהו חדש. נדבקים לקרקע וממשיכים הלאה. נדבקנו לקרקע, מפה יצאתי את הקטע האחרון, כשפה ישנם פרדסים, פרדסים של תמרים, עצי תמר. כמו שאתם יורדים למטה לאילת, אתם רואים בצד הדרך כאלה גושים של... בערבה. ואני אומר לעצמי, בטח פה אין תותחים. לא יכול להיות שהחקלאים נתנו לתותחים להיכנס לאזור הזה. לא ייתכן. עכשיו, כשתכננו את המשימה, גם ראיתי שיש פה קטם ירוק, אמרתי, זה טוב, אנחנו עוברים איתו. והטיסה הזאת היא הרבה הרבה יותר ארוכה מאשר הכניסה פה של שתי דקות, זה ברור. אבל לא הייתי מוכן לוותר על ההפתעה, ולכן עשויים את הדבר הזה. אז באמת העננים נמוגו, והצלחתי לחזור לניווט, ובסופו של דבר, כשהגענו לנקודת תחילת ההתקפה, המשיכה, אני רואה שכל העיר שטופה, הכבישים מבריקים, אין טיפת ענן מעל העיר. אני רואה צפונה ומערבה מלא עננים ומאומה שלמה של ענני גשם כבדים מאוד, אבל בעיר עצמה שטופה, נקייה, נוצצת, מבריקה, אין בעיה. רואים, אני הולך, מוצא את הצדינים, טה-טה-טה-טה, הופ, רואה את המטרה. יופי, זהו. מוריד את האף. כמובן, מפסיקים, הכל בדקנו קודם, וזה שני אנשים בודקים פה שכל המפסיקים מופעלים. אני נכנס ליעף, אני לא מצליח לשים כוונת על המטרה. המטוס רוקד תוך כדי צלילה. אני לא מצליח לשים את הכוונת. השבר ענן שם שהיה, הסופה שחלפה, יצרו מצב של חוסר רציבות באוויר, שכל הזמן במבינס מאוד חזקים, רעידות חזקות מאוד. וזה, העיר הייתה מאוד נקייה, צחה, אבל האוויר השתולל שם, השתוללות כמו סערה נוראית. ואני עושה מאמץ עצום לשים את הכוונת איפה שצריך. בסוף אני מצליח לשים אותה על הפינה הזאת, על הצד הזה של הבית, ואני עם המון הטייה. כשאני עם הטייה, תראו מטוס שלוקח צצות, אם נניח פה הפצצות שלו, כן? פה המכלי דלק. איך פצצה משתחררת? קודם כל יש לה עדף ראשוני שזורק אותה לפה, שהיא תתרחק קודם כל מהמטוס. ברור? כי אם המטוס רוקד, וברגע שאתה משחרר את הפצצה, אתה גם משחרר את הנצרה, את החוט שקושר את המרעום. באותו רגע ששחררת את הפצצה, המרעום מוכן לפעולה. והפצצה חס ושלום יכולה להתפוצץ קרוב למטוס. אז דבר ראשון, טק, מרחיקים את הפצצה באמצעות איזשהו כדור פירוטכני, שהיא מתרחקת. עכשיו, תארו לכם שאני נמצא בהטייה. הפצצות, במקום ליפול לכיוון המטרה, הן קודם כל מקבלות איזשהו דחיפה לכיוון הזה. ברור? ועכשיו הן מתחילות והן מגיעות בסוף לפה ולא לפה. זאת אומרת, השאיפה צריכה להיות לא לשחרר בהטייה, לשחרר בכנפיים מוזנות. אבל פה לא הייתה ברירה. כמה שלא ניסיתי, בסוף אני עם קצת הטייה. והפצצות משתחררות, אני יוצא מהיעף. בגלל הנומם עשינו יעף קצת יותר גבוה, נקרא חטף מושעה, ואנחנו יוצאים סביב גובה 4. אני מסתכל, אני רואה הפגיעה בסדר. אחד המטוסים, עכשיו, זוג מטוסים הולך לפה ופוגע טוב. הרביעה שלי שהולכת לפה פוגעת באזורים האלה, והאגף הזה לא נפגע. ומהמטוס שהלך לפה, למעשה, הגיע מטוס אחד לתקוף פה, והפצצות שלו פגעו פה. למה? שבע, הפצצה שלו לא עבד.
אז ברגע שהוא לחץ לשחרור הפצצות, ברגע שלוחצים מתחיל תהליך של המחשב, שהמחשב מחכה, הוא בודק את המרחק, את הגובה, את המהירות, ועכשיו הוא עושה את הפאטרן של הפצצה, כשהם שניהם נפגשים, טק, הוא נותן פולס לפצצה להשתחרר. ואז הפצצה והמחשב הם על אותו טיימינג, ולמעשה הפיצוץ, השחרור של הפצצה אמור להיות לא ברגע של הפיק, אלא אמור להיות תוך כדי יציאה מהיעף. אתה ביעף, אתה לוחץ לשחרור פצצות ברגע שהכוונת על, מאותו רגע המקם נותן את הטווח המדויק למחשב ההפצצה, והוא קורא את הזווית ואת המהירות ואת הטווח, ואז כשאתה מתחיל לצאת, מחשב נותן לך את הפתרון, עכשיו לשחרר. עכשיו אתה כבר לא שולט בזה, המטוס שולט. המטוס שפגם פה פשוט מחשב הפצצה לא עבד. ויש הולכה פה, אפילו הפצצות. ברור? שפה, בבית הזה, לא פחות ולא יותר באגף הזה, ישבו השבועים שלנו. השבועים מהיומיים של המלחמה, ששניים מהם אפילו מהטייסת שלנו. פעם אכלתי איתו צהריים, התחלנו לדבר על זה, ואז התברר שבאותו שולחן יושב הטייס שהפציץ, ויושב, זה היה עם אורי שחק, אני חושב, שישב איתנו בשולחן. כן, אורי שחק. זה שהיה במרתף והופצץ, וזה שהפציץ ישבו באותו שולחן, לכל צהריים, ששני מדריכים בצבא טיסה. עכשיו, אני אף פעם, אני לא יכול לתת לעצמי תשובה אם חוסר יציבות באוויר, מאיפה הגיעו האנרגיות האלה של החוסר יציבות באוויר, אולי בכל זאת מישהו שם למעלה שומר עלינו ודאג לזה שלא נפגע פה, אלא נפגע פה. זה פשוט הזוי שהאנשים שלנו בשבי, לוחמי צוות אוויר, שכבר ישבו פה בחקירות, ואנחנו פוגעים רק באגף הזה. אז אתם מסתכלים על נקודת המבט של הסורים, שאנחנו פה פוגעים, ורק בצד הזה פוגעים, הם מחוסלים. הם לא מבינים מה המודיעין שלנו עוד יודע עליהם, ואיך זה קרה הנס הזה, ומאומה שלמה. זהו, אחר כך המאבק לצאת מפה את הקטע הזה, הוא היה קשה ביותר. ושם מגיע הקטע של לשרוד, שהוא קטע אישי, הוא קטע אישי. אתה רץ בין הכדורים, ממש כך. אתה מרגיש מכל המקומות, אתה רואה את הפופים השחורים שלנו מת, ואתה שובר בכל הכוח לכל הכיוונים, ואתה עושה שם מלחמת קיום, שזה הכל עם הרבה ג'י, ואתה יבש, ואתה כולך מזיע ויבש בגרון שלך, ואתה נושם ומתנשף, אתה כמו כאילו קרב אימים כזה לשרוד נגד הדבר הזה. עכשיו זה כולו דקה או 40 שניות, אבל הם נראים לך כמו נצח. אתה לא מעיז לטוס ישר. ברגע שאתה ישר, המקם של סוללות הנומם, המקם מחשב בדיוק לאן הפגזים שלו צריכים להגיע. עכשיו, הוא בכל נקודה ונקודה מחשב את זה, אבל הוא יורה כאילו אתה טס ישר. ברגע שאתה פונה, הכדורים הולכים למקום שהיית אמור להיות, אבל אתה לא שם, שברת הצידה. אז את כל הזמן חייב לתמרן כדי להתגבר על כל האיומים האלה. עכשיו תארו לכם שיירה של שבעה מטוסים, שכולם משתוללים בשמיים. זה כמו איזה נחיל דבורים שרודף אחריך, אבל אתה חייב איכשהו כל הזמן להרביץ ולהקות ולצאת ולהשתולל כדי לנטרל אותו. בסופו של דבר נפגע עוד מטוס, נפגע קשה, מספר 5, עומר אפק. מטוס אחד נפגע, מספר 3 נפגע, חוטף נומם במטוס, והרגעים שלו נתפסים. ועכשיו הוא בצלילה שטוחה ולא יכול להזיז את הרגעים. כמה שהוא לא מנסה ולנסה, הרגעים דפוסים. ולא עוזר שום דבר, עוד רגע הוא באדמה. הנווט מנסה ליצור קשר עם הטייס, חושב שהטייס נפגע והוא רוצה לקחת את הגאים ומנסה, ולא, אין קשר. הפגיעה שיתקע גם את הקשר בין הנווט לטייס. ובקטע הזה, הנווט מתאמץ, יעקבי מנסה, ושום דבר לא עוזר, בסוף
הוא לוקח ורוצה להפליט את הצוות. יש ידית בתא האחורי שתפקידה לאפשר לנווט להפליט גם את הטייס. ואתה צריך להחליט מראש האם הנווט, האם הידית הזאת היא במצב שנווט מפליט את שני האנשים או מפליט רק את עצמו. טייסים מאוד לא אוהבים שנווט יחליט אם הצוות פולט או לא. ולכן במאה ה-19 הייתה אז החלטה שהידית בתא הנווט היא במצב של החלטה של כל תא בנפרד. עכשיו, זה לא שכל תא בנפרד. תא הקדמי תמיד מפליט את שני האנשים. נווט לא יכול להמשיך להטיס מטוס. לפחות לא יכול לנחות איתו. אין לו את הכישורים לזה. אין לו את היכולת לזה. זאת אומרת שאם אין טייס במטוס, נווט, מה הוא עושה? הוא חייב גם לצאת מהמטוס. אין לו מה להישאר במטוס, הוא יתרסק בנחיתה. אז הידית נמצאת במצב כזה. שטייס תמיד מפליט את שני אנשי הצוות, אבל נווט יכול להפליט בעצם רק את עצמו. עכשיו, כדי שהוא יפליט את שני אנשי הצוות, כדוגמת מקרה שטייס פצוע או whatever, הוא צריך להזיז את הידית ממצב א' למצב ב'. היא נמצאת פה למעלה, בצד שמאל. כמו שיעקובי רוצה להרים את היד שלו לסובב את הידית, פרח, יש הפלטה. כלומר, הטייס שפיר זיהה שזה מצב שחייבים לצאת מהמטוס, אין מה לעשות, סגר, ניסע, פה ניסע, שום דבר לא עזר, רגעים דפוסים במצב הזה. הוא הפליט את הצוות. הנווט יצא בלי בעיה, כי הנווט תמיד יוצא ראשון. הסיבה היא שאם הטייס יצא ראשון, האש של המנוע הרקטי תשרוף את הנווט. לכן הנווט תמיד יוצא ראשון, וכשהוא יוצא שלוש עשיריות אחריו, שנייה אחריו, הופ, יוצא הטייס. ההפרש זמנים הזה, כשאתה טס במהירות מאוד גבוהה בגובה נמוך, עם מגמה לקרקע, הוא קריטי מאוד, עם המצנח שלך יצטרך לפתח הלוכן. המצנח של יעקובי נפתח, טק, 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 והוא נגע בקרקע. המצנח של שפיר כנראה לא הצליח להיפתח, אולי הוא נפתח ברגע האחרון. בפנטום יש עוד בעיה. אם נניח זה המטוס, ופה החופות, פה יושב הטייס ופה הנווט, אוקיי, המטוס טס לשם, בגלל הדבר הזה, החופה הקדמית שיש לה תקיפות קדימה, מעל 450 קשר, המהירות של האוויר היא כל כך חזקה, הכוח של האוויר שבא מול כל כך חזק, שהחופה שצריכה להיפתח ככה להנה, אין לה כוח להיפתח. אין לה כוח להיפתח. אתה צריך להוריד את המהירות ל-450 כדי שהחופה תצליח להיפתח. למרות שיש כדורים פירוטכניים שהתפקיד שלהם לפתוח את החופה. למרות כל הרוח שבאה מקדימה. ובכן, זה כנראה גם משהו שעיכב בקצת את הנטישה של שפיר, ולכן שפיר לא יצא בחיים. עכשיו, כשאספו את יעקובי, שם התרכז סביבו המון רב, ורצו לעשות פה שפטים, ובכל זאת היו כמה אנשים בוגרים שעצרו את השפטים, ואיכשהו הצליחו לרסן את ההמון, העלו אותו על איזשהו ג'יפ שמישהו הביא, וככה הגנו עליו שלא לא יטבחו אותו. אז הוא הצליח, יעקב הצליח לשמוע שיש בטנדר הזה יושב, ישנו עוד מישהו שנאנח ונאנק, והוא ניסה לצעוק לו, שפיר, שפיר, הוא לא קיבל תשובה. אבל יש לו עד היום תחושה שמי שישב, מי שהיה שם בנוסף, זה שפיר שפשוט נפצע מאוד מאוד קשה ונפטר. ובכן, המטוס השני שנפגע, עומרי אפק, היה לו מלווה מספר 5, מספר 6 ליווה אותו, היה יואל אהרונוב, שהיה טייס שהגיע אחרי מלחמת וייטנאם, יהודי אמריקאי, שבא לארץ, מה שנקרא... ביתו, מיכל אהרונוב, זיכרונה לברכה, הייתה מדריכה פה במוזיאון. והוא היה טיפוס מיוחד, אהרונוב הזה.
הוא היה טיפוס יואל, הוא היה טיפוס מאוד אמיץ, מאוד ענב, שקט, וחבר בלתי רגיל. והוא, כשהוא ראה את המטוס של עומרי אפק נפגע, אז מיד אמר לו, אש קטן ממנוע ימין ואש גדול ממנוע שמאל, הוא נתן לו, הוא פשוט ליווה אותו ותיאר לו את המצב, ועומרי, מטוס בלי מנועים לא טס לשום מקום, זה ברור לכם. אז איזה מנוע לחפות? מה, הוא רואה אש, כל המנורות שם צפצפות והכל מאומת, עולם. הוא בסוף מחליט, אוקיי, מתחיל להתבטחה עם המנוע עם האש לדור, אז הוא סוגר את מנוע השמאל, וכמובן לוקח מיד, הוא עוזב את הוואדי הזה, הוא לא יכול להמשיך בוואדי, הוא פשוט טס בדרך הקצרה לרמת דוד. והוא נפגע פה, באזור הזה, נפגע פגיעה כמעט אנושה. ואז האש במנוע שנשאר חי, היא מתחילה להתגבר, היא חזקה מאוד, אבל במנוע השני, בגלל שגיבה אותו, נפסקה האש. לא הייתה ברירה, הוא עיני מחדש את המנוע שקיבה, ונאס לקבות עכשיו את המנוע שעדיין בער. וכך הוא מגיע לנחיתה ברמת דוד, שלמעשה יש לו מנוע אחד, הוא בא לנחיתה על מנוע אחד, שעבר כבר טראומה של אש, והם היו מאוד מאוד קרובים לנטישה, מאוד. אבל מה, הוא לפחות היה בשטחנו, ולנטוש ולצאת בחיים זה סיפור אחר, מאשר לנטוש בשטח אויב בסוריה, הוא בוודאי שלאבד את החיים. הם מגיעים לחיטה ברמת דוד, לא חשוב, מטוס, אחרי שהכל בער שם מאחורה, אז אין לו מצנח שצריך לעצור אותו בנחיטה. היו לו נזילות הידראוליות, אז לא היה לו אנטיסקית, שצריך לבסט את העצירה בגלגלים אוטומטית כדי לא לחטוף פאנצ'ר. כשאתה בא ב-150 קשר עם פנטום לנחיטה, אם אתה שם את הרגליים על הבלמים, בלי עזרה של מערכת ממוקנת שיודעת מתי להרפות, תוך 3 שניות יש לך פאנצ'ר. אתה מפנצ'ר את הגלגלים, אתה לא שולט בכיוון, אתה יורד מהמסלול ומתהפך. אז בשביל זה יש מערכת שגם לאחר שנים היא גם הופיעה במכוניות, קוראים לה ABS. אז אתם יודעים שבמכוניות היום לא עושים מכונים בלי ABS. שתפקיד המערכת הזאת לווסת את העצירות כדי שגלגל לא יתפוצץ. ובכן, המערכת הזאת שווקה, לא עבדה, כי ההידראוליקה הלכה. כל המטוס נטף שם הידראוליק. בנוסף, והעצירה, צריך לקבל לחץ פנאומטי, לחץ כדי שהוא לא ידלג ככה על הקרקע ויפספס את הקבל, אלא יגרד את הקרקע ויתפוס את הקבל. אז הוא גם כן, לא היה לו לחץ, אז הוא עשה ככה כמה פעמים, והמטוס עבר גם את הקבל עצירה. אז איך עוצרים את הדבר הזה? את ה-20 טון הזה, איך עוצרים את המפלצת הזאת שנוסעת ונוסעת ונוסעת, ובסוף זה יכול להיגמר מאוד גרוע. אתה מתנגש במשהו, כל המערכת שעשית, בסוף אתה פוגע באיזה משהו במהירות גבוהה, וזהו. אז יש עוד פתרון אחד, רשת. אז בסוף מסלול הרימו את הרשת, וסוף סוף הפנטום הזה נעצר. סוף סוף הצליחו לעצור אותו, כאשר עומרי הוא זריז, צ'יק צ'ק, הוא היה בחוץ, הכל בסדר, ופרי, שהיה הנבט שלו, לא הצליח לפתוח את החופה. הרשת של החופה, הרשת של סוף מסלול סגרה עם הרצועות שלה את החופה, והוא לא הצליח, מה שהוא לא עשה, לא עזר. ומאחורה כבר מרגישים את השריפה. עשן ושריפה, מצב מאוד מאוד לחוץ. עכשיו, פרי קרא לו צ'ופה, הוא היה מסמיק מהר. הוא כבר היה כולו אדום ובלחץ ובפניקה. ובסוף משך בידית של הפלטת חופה בחירות. יש ידית כזאת גדולה שאתה מושך אותה, שתפקידה להפליט את החופה עם שני כדורים פירוטכניים, שאם נניח אתה רוצה לנטוש והחופה לא עף, אתה לא יכול לנטוש. אז זה התפקיד שלה. עוד איזשהו מעשה מכני כדי שהחופה תצא לך מעיניים. הסכנה שזה על הקרקע ואין רוח שתיקח את החופה, שהיא עולה ובופס, נופלת עליך בחזרה. עכשיו היא שוקלת רק 100 קילו, כן? אז תארו לכם שזה נופל לך פה באיזה מקום, אז אתה לא יצא משם בחיים. אבל לא הייתה ברירה, אוקיי? לסיכום, הם חזרו שניהם בריאים ושלמים, עם חוויה נפשית לא קלה. עכשיו, בסופו של עניין, התקיפה הזאת כנראה עשתה איזשהו משהו.
אי אפשר לתת לזה תשובה חד משמעית, למרות שמנסים לשכנע אותנו, כן, זה מה ששינה, זה עשה ככה, בסדר. הסורים בסופו של דבר נעצרו. הם לא המשיכו את רמת הגולן, והם לאט לאט כבר היו בנסיגה יום לפני זה, אבל בסופו של דבר הירדנים לא התפרקו למלחמה, ואני חושב שהתיאבון של הסורים לכבוש את ישראל אחרי תקיפה כזאת, הם הבינו שהם חשופים ואנחנו יכולים לעשות בהם שמות. ואין ספק שהתקיפה הזאת הייתה מאוד משמעותית מבחינת המערך הכללי של התקיפה בינינו לבין הסורים. היא עשתה עבודה מאוד חשובה, למרות המחיר הקשה ששילמנו. זהו, זה בערך הסיפור. חזרנו איכשהו כולנו, שישה מטוסים חזרו הביתה. מטוס שעזב אותנו באמצע היה המטוס של שפור, גדעון שפר, שלימים היה ראש אכ"א, כן? הסיבה היא שפשוט לא העביר לו מכל דלק. ואם לא מעביר לך דלק, אין לך מה לחפש במקומות כאלה רחוקים, אתה לא תחזור משם. נורא פשוט. מכל הגחון מחובר על ידי פלאג. כי הפקודה היא לפתוח ולסגור ברזים היא חשמלית. ואם הפלאג הזה רועד ולא מחוזק טוב, אז זה מעבר הדלק, נורא פשוט. אז מספיק שפלאג אחד לא מחובר טוב, והמכונה המפלצת הזאת של הפנטום חוזרת הביתה בלי לבצע את המשימה. זהו. אתה בטח לא תגיד, אז אני אגיד שאתה הותרת באות המופת. אחד הצלשים הגבוהים של צה"ל, של מדינת ישראל, ועל על, תכנון והובלת המשימה הזאת וביצועה. ומה שעוד מאוד חשוב לציין, שלדרך יצאו למשימה הזאת אל המטרות האלה 3 מיליון של מטוסי פנטום, של, משלוש טייסות שונות, 69 ברמת דוד, 107 בחצרים, כשאתה 119 בתל נוף. 2 מהשמיניות חזרו מסיבות מזג האוויר שבהן הם נתקלו קיר העננים או סיטואציית העננים הזאת, ואתה המשכת בנסיבות שאותן אתה תיארת.